שיטה, שיטת המשוכות, אוקיי? אתם יכולים אחרי זה להתקרב, לראות מהפרחים, פרחים ריחניים, מהפרחים של השיטה הזו, עושים בושם מיוחד, בושם יקר מאוד. אתם יכולים למולל את זה, ואז אתם תריחו. פחות, עכשיו זה פחות מריח, כי אנחנו נמצאים בחורף, אבל תבואו באביב, אתם תריחו את זה. אז זה... הכדורים הצהובים? הכדורים הצהובים האלה, כן. אבל האמת היא, זה פחות מריח לי עכשיו. בדרך כלל זה מפיץ ריח ממש חזק. כשאתם עוברים ליד, אתם מריח... כן. בושם מכינים. בושם היא... מה? אני לא זוכר את השם של הבושם, אבל בושם צרפתי. מעולה, הוא גם יקר מאוד מה... מה? יש עוד איזה? זהו, אנחנו... עמית, מה אתה אומר? יכולים להתחיל? טוב, אתם יודעים, בואו... מה? אתה מנהל היום. אוקיי, טוב, אז בואו. חברים, עכשיו מפה אנחנו יוצאים לאיזשהו קטע הליכה, מסלול מעגלי. אני רוצה לפני שאנחנו מתחילים את זה, להראות לכם את הפינה הכי יפה בארץ ישראל. שאנחנו נסיים פה את הפיקניק שלנו היפה, אז בואו איתי תעברו לצד הזה. תנוריות. הנה נורית בפריחה, הנה נורית ממש פורחת. תשימו לב בדרך, אתם יכולים כבר לראות את הנוריות. קודם היו רק כלניות, אבל הנה יש לנו פה נורית, נורית יפהפייה. ויש כאן, אתם רואים, נורית שממש עומדת להיפתח, הניצן, אוקיי? אז על פי המסורת, יש כאלה יגידו, הניצנים נראו בארץ, עת הזמיר הגיע, מדובר בנורית. הנורית זה הניצנים. כן. כן, אבל היא יותר אביבית, הנורית היא אביבית, אוקיי? אז הנה אנחנו... תיאבון. היי, תיאבון. מה? לא, לא, אין נציב, זה מעבר לזה, מעבר לכביש. הוא ממש בתוך הקיבוץ, כן, אין יהודה. לעין נציב יש כמה מעיינות, זה לא מעיין, תכף אנחנו נסביר מה זה, אבל... זה בקיץ אתה חזורם? כל הזמן. וואו, זה מהמם. כן, כל הזמן. מוטס, היית פה? אני לא יודע שער יבש. אז אני לא ראיתי. זה הכי יפה בארץ? כן, תראה, כפינה, תראה, תראו את העץ שיטה. אני, כן, אני לא... תראו, כפינה בקיץ, אתה מגיע להנה 40-45 מעלות חום, אתה נכנס, יש, כל הזמן, הם עכשיו משחררים. איך זה עובד? אתם רואים את העץ שזף מצוי ענק, תראו, תראו כאן, מצל פה עלינו, יש לכם פה, אתם יכולים, אנחנו נפרוס אחרי זה מחצלות, יכולים להיכנס למים. טוב, מאיפה המים האלה מגיעים? המים האלה, למעשה, הם איזושהי ערבוב, ניהול של כמה וכמה מעיינות. אתם יודעים, עמק בית שאן עשיר, עשיר במעיינות. יש פה 30-40 מעיינות, אבל את הגדולים שאתם מכירים, תל עמל, הסכנה, אין שוקק, אין מודה. במעיינות נוספים אין מגדל, אין חומה. מעיינים עם ספיקת מים של מעל 100 מיליון קוב בשנה. וואו. עכשיו, כל המעיינות הגדולים, בעיקר אין עמל, אין שוקק, תעלו אותם לתעלות, השקיה, אתם יודעים, יש, אתם רואים את הבריכות דגים למטה? כן. כל הבריכות דגים האלה, מהמעיינות האלה, המפעל, ניהול, לקח את המעיינות האלה, כן, והוביל אותם בתעלה, והגיע, אתם מכירים, ליד צומת רשפים, שלוחות, יותר שלוחות. יש שם מפעל מיהול. בארבע תעלות מגיעים לשם מים מהמעיינות, מעין עמל, אין שוקק, אין מודע, כל אחד עם מליחות שונה של מים, אוקיי? כי כאשר המעיינות הגדולים יותר, אין עמל,
הם מים מליחים עם מעל 1,000 מיליגרם לליטר של כלור או מליחות, והמעיינות היותר טובים הם אין שוקק ואין מודע שהוא הכי זה, ואין רוויה עוד יותר עם 100 מיליגרם. כאשר 300 מיליגרם זה משהו שאפשר לשתות, ופחות מזה עוד יותר, אבל מעל זה, זה כבר לא טעים, זה מלוח מדי, זה גם... אז זה תעלה שחברו וכך נוצר... זה עכשיו, המפעל... המפעל מה הוא עושה? המפעל ערבב, מערבב את כל הסוגים האלה, ומייצר לנו מים שהם טובים למגוון של דברים. אז לבריכות דגים צריכים יותר מלוח, אז הוא לוקח. לחקלאות, פחות. זה, כל ולשתייה כבר לא לוקחים, לשתייה יש קידוחים שקודחים בגלבוע, קידוחי רוויה, אוקיי? עכשיו, עד לא מזמן, כל המים שהיו מגיעים, היו משחררים שם, במפעל מיול שהוא נמצא 2-3 קילומטר מעלינו, אמרנו מול הפנייה לשלוחות, היו משחררים רק שהיו עודפים. היום, כמעט כל השנה, לא יודע, אולי הגיעו לאיזושהי הסכמה, משחררים חלק מהמים, והמים האלה זורמים להנה, מגיעים במפלים נהדרים. עכשיו, כשיש גשמים, אז מצטבר על זה עוד, כשיש זרימות חזקות בנחלים, אז זה מצטבר, אבל הזרימה הזו פחות או יותר נמצאת כל הזמן. ויש כמה פינות נחמדות. עכשיו, המים האלה, מפה, ממשיכים, הם נכנסים לצינור, צינור שנמצא למטה, והוא מפעיל תחנת כוח הידרואלקטריק הראשונה בארץ. בשנות ה-50 בנו את המפעל הזה. היום, אתם יודעים, זה נכנס יותר לאופנה. איזה מפעל? הידרואלקטריק. איפה הידרואלקטריק נמצא? הוא נמצא למטה, בסיום של המדרגה. אנחנו נמצאים עכשיו על שפת המדרגה, אנחנו נמצאים בחלק העליון, למטה החלק התחתון, אוקיי, של הזה. מה שנקרא כיכר הירדן נמצא למטה, הזור והאור. אנחנו כבר נמצאים במדרגה של העמק, אוקיי? אז אנחנו עכשיו נלך על שפת המדרגה. עכשיו, שפת המדרגה הזו, בדורות, אתם יודעים, איבדו את השטחים למטה ולמטה, והחלקים האלה, שזה בעצם מין מצוק כזה, שימשו למערות קבורה. אנחנו נלך, נזהה, ואנחנו נראה מערות קבורה מיוחדות, שאנחנו נלמד מה זה מערת המכפלה, תכף אנחנו נראה את זה, וגם עמות מים, תעלות מים, תחנות קמח שנמצאים לאורך הזה. אז בואו, הזמן שלנו קצר, ובואו נציץ בפינה אחת נוספת. לא נחל שפושם, תעלה כאילו... כן, זה תעלה, קוראים לזה מפלים הלבנים, זה תעלה שנחפרה לצורך העניין הזה. חברים, יש פה פינה נוספת, אנחנו לא הולכים דומה לפינה הזו. בואו, אנחנו הולכים לראות... לא, זה חרצית, זה עלה של חרצית, התורה. כן, כן, אפשר, זה חלק יכולים להתקדם, חלק יכולים להישאר.
משם, מי שרוצה לראות זה? כן, לא, אבל שכולם ישמעו. כן, כן. לא, אנחנו עושים איזה... אבל מפה? כן, כן, משם. קטע מעגלי. כן? משהו, אופה, פרצום? כן, יש פרצום. מה, כולם הגיעו? אפשר לרדת, ממשיכים למטה. כן. נמצאים על שפת המצוק, אתם רואים, כאן לפני כמה שנים כשבעצם הקימו את המפעל הזה, אז בעקבות החפירות גילו את המתחם הזה, מתחם של מערות קבורה עתיקות מתקופת הברונזה הביניימית, המאוחרת, הקדומה. ואתם יודעים מה? מה שמעניין שזה דומה למערכות הקבורה בהר חברון. איזו מערת קבורה הכי מפורסמת אנחנו מכירים בהר חברון? מערת המכפלה. מערת המכפלה. עכשיו, למה קוראים לה מכפלה? אז היו כל מיני רעיונות, בגלל שזה מכפלה של רביעיות, אבל כשמגיעים להנה ורואים שמערות בדומה למה שיש בחברון, מערת המכפלה, אז מבינים למה הכוונה מערת המכפלה. אם אתם מסתכלים פה, אתם רואים פה שתי מערות, אתם רואים? עם שני פתחים, כאשר במקור, שתבינו כאן, החלק הזה במקור, הוא היה מכוסה, כן? הוא היה, בעצם זה קרס. בעצם הסלעים שהיו, אתם רואים בגובה הזה, כיסו ועד נכנסו למערה, כן? נכנסו למערכת של מערות, ואתם רואים פה, עם פיר כזה שיורד למטה, ואתם רואים שני פתחים של מערות. אולי אנחנו בהמשך נראה מערה אחת קצת בלי הצמחייה הזו, ואז אולי... רגע, אני... את הסרטדין. אתם רואים ממש, אפשר לראות את שני הפתחים של הזה, כן? פיר שירד למטה, ואז נכנסו לתוך המערה וקברו, וזה בעצם הסיבה שקוראים לזה מערת מכפלה, מכפלה של שני פתחים. אתם רואים כאן בחפירות, אז גילו צילומים של מה שהיה פה. אתם רואים, רואים למטה את השכבה של הקבורה, מי ש... כן? השכבה של הקבורה שהייתה בתחתית של המערה, כאשר בין היתר... הנה, פה גם צריכים לראות אפילו את העצמות בתחתית של הקבר, ואפילו את הדמות שלה, וכאן גם כלים מכלים שונים שהיו בתוך המערה בתחתית, ואפילו קד שלם, וגם כלים כמו סכינים, חרבות, בתוך הנערה הזו. אוקיי? אני אסתפק בזה כאן ב... אולי נתקדם כבר פה, כיסחתי את הסרפדים. סרפד
לכולם, אנחנו לרוב נבהלים. כאשר אנחנו נוגעים, אנחנו חוטפים צריבה, אבל למה אנחנו חוטפים אותו? אני... מה? לא, לא, לא חטפתי. עכשיו סרפד, אם אנחנו רוצים לאכול, א', יש לו ערך רפואי, סגולות רפואיות באמת מיוחדות, עם המון ברזל, גם מבחינה תזונתית, אבל החלק הצורב בתוך הסרפד הוא החלק הזה. אם אתם תסתכלו אחרי זה, תכתפו, תסתכלו מקרוב, אתם תראו ממש שערות דקות כמו קוצים. ברגע שנוגעים בהם, זה החלק הכואב, הצורב. עכשיו לוקחים את זה, מועכים, מגלגלים, מגלגלים, לוחצים חזק, חזק, ואז נותנים. ויש, ו... לא סורב. לא סורב, זה טעים, טעים מאוד. אז אחרי זה אנחנו נלקט פה, ואנחנו נעשה איזה מרק סרפדים מעולה. אוקיי? עכשיו פה יש לנו גם את המלוח, אבל אנחנו אולי נראה בהמשך, אם לא, אז אנחנו נבוא. אנחנו נבוא ללקט פה מלוח, כי אנחנו צריכים, למה שנכין, במקום מלח, אנחנו יכולים לשים את המלוח, המלוח, מי שקרוב שם יכול ללקט לעצמו ולחוש את הטעם של המלוח, אוקיי? ואם יהיה בדרך... אוקיי, אז זהו, אז נו. כן? כן, אז גם עם סגולות באמת רפואיות, גם המלוח, לחולי סכרת מיוחד. עכשיו אני מציע לכם גם, חברים, אני גם, אני לא מכיר את כל הצמחים, א', יש אלפים, אבל אני נוהג ללכת עם ספר מגדיר צמחים, אחד מהמוכרים של אבי שמידה, שהוא די זה, די עושה סיכום יפה של הזה, והרבה פעמים אני לוקח ומחפש, ולפי הצבע הוא מחולק לצבעים כאן, ואם אני מזהה את הצבע אני מדבדב בסופו של דבר אולי כמה דקות, ובסוף אני מצליח להגיע לשם של הזה, לזהות את הצמח. טוב, אז בואו אנחנו נתקדם בסיור המעגלי שלנו. תפוס את זה, לענף, לאט, זהו. זה החלק עדיין? או שזה כבר טועה? לא, זה אתה טועה? זה סוג של עולש. זה סלק אבל, לא? מה? לא, זה, לא, זה, לא, זה, פעם אני חושב שזה פשוט צעיר וזה ה... הדרדר. בוא נראה. יש מחצבה, המחצבות האלה הן יחסית חדשות, בני 100 שנה. אתם יודעים, אנחנו הולכים אחרי גשם שירד פה, אתם רואים? אדמה יבשה, קשה. למה? האדמה פה היא חרסיתית, היא מלאה חרס. היא לא, היא גם בעצם, היא הופכת לקשה ברגע שהיא באה במגע עם מים. אתם רואים, והיא לא, בעצם אין לנו בוץ, אין כלום. אז חצבו מהמקום הזה, כל שפת המדרגה יש את הסלע, זה סלע כזה חרסיתי, לקחו ועשו מזה בעצם סוג של חרס. בין היתר שם, אתם רואים ליד העץ, אחד המערות הקבורה שהתגלו באמצע הזה, באמצע החפירה. מה זה היה, מאגר מים? עכשיו, אחרי שזה סיימו פה לעבוד עם הזה, אז עשו מזה מאגר מים, בריכת דגים, אתם רואים את הניילונים, אבל גם זה הופסק. אתם רואים? אוקיי, כשהוא... גדילה נפתי כזה, זאת אומרת גדילה. לא, כן. זה אבל זה מר קיפודן, אוקיי? עכשיו שהקיפודן, אתם מכירים אותו שהוא פורח בסגול כזה כחול. כמו ארטישוק. עכשיו לוקחים אותו, כותבים, כבר עשינו את זה, ואז מקים באיזשהו סלע על זה, וכל הפריחה מתפזרת, ואז נשאר איזשהו קטע פנימי כזה, כמו ארטישוק, טעים כזה. כן, אוכלים את זה. אז אני בטוח שיש לזה גם... סגולות רפואיות, בטוח תזונתיות מיוחדות. תודה. אפשר להכין מזה
משקה, כאילו חליטה תה ממש מיוחד. ריחני, כן, טעים, אתם רואים? כן, העלים, אתם רואים את העלים, הם משוננים כאלה, כן? ואז אנחנו מזהים שזו גאדה. וזה, הצמח הזה, הצמח הזה, אנחנו לא אוכלים, אבל הוא יבש, אבל הנה הוא פה, התחדש לנו השנה. מה אנחנו מקשטים? 2019. בדיוק. 2009? לא, 2018 ו-2019. לא, לא מכינים כלום. זה לקישוט, אתם מכירים את זה? זה כן, גאדה מצויה, כן. זו גיבסנית ערבית. אנחנו מכירים את הגיבסנית שמקשטים את הזרים? אז זו גיבסנית מהטבע, אתם רואים, הנה, כשהיא פרחה, עם הפריחה יותר קטנה מהגיבסנית המתורבטת שאנחנו זה, אבל גם עדיין יפה. אבל הנה, בואו נראה. תנו לי את החלק הזה. מה זה? מישהו מזהה? מה? לשון הפעם משהו. לא, לא. לשון מה? זה דומה. מה? מהזיפנים, אבל א', אפשר לאכול את הפרחים, כל השאר לא. ואולי יש בזה זה. זה יכול להיות שיש קצת רע, לא. זה הצמח שנקרא אלקנה סמורה. ומזה, מהצמח הזה, מהשורשים שלו, מכינים את החינה. אוקיי? כן, זה החינה, בגלל זה, זה בעצם שיבוש, אלחינה, אלקנה, אוקיי? זה אלקינה, זה מערבית, ככה קוראים לזה אלחינה. כן, זה. אז ממה? מהפרח מכינים את זה? לא, מהשורשים. עכשיו, אלקנה סמורה? אני לא רוצה לעקור, אבל אולי אנחנו נעקור אחרי זה צמח אחד קטן, נקלף את השורשים, תיגעו בזה ואתם... תראו צבע כזה כתום של זה. לא, זה לא, זה לא, זה לא, זה דם, אבל יכול להיות שגם זה יעשה את זה. אולי לא, אבל אתם תראו ממש כתום, אם קלפים את השורש, נוגעים, ממוללים קצת, מקבלים זה. ואת הפרחים גם כן אפשר לקחת, יש בהם צוף, וא' לאכול ככה, ואולי מדי פעם גם לקבל גם צוף מהזה, אבל תכף אנחנו נראה. לשון פר סמורה שהיא באמת עשירה בצוף. איזה פה? גאדה. אבל זה קצר מדי. בילדות היינו עושים. לא. זה קצר מדי אולי. זה שיבולת שועל, אוקיי, כל ה... זה אוקיי, זה... לא, זה, הם קטנים מדי, תכף אנחנו נראה אולי משהו יותר... הנה. אם כבר דיברנו... אתם רואים, זו שיבולת שועל, אוקיי? וזה הצמח לפני ש... וזה הצמח לפני שהוא פרח. אז זו אחד מחמישת מיני דגן, אבל זה בטח לא הדגן הזה, כי זה ממש מוציא מעט זה. לוקחים, אני מקווה שאני אצליח עם זה. לא, הם די דקים מדי. כנראה אני התבגרתי. טוב, אחרי זה אולי נמצא. זה, דיברנו, עברנו. זו גאדה, כן, גאדה. אפשר ללקט, לעשות מזה. זה לחליטת תה מיוחד. תראו, תאריכו גם. גאדה, גאדה מצויה. יש לו פריחה קטנטנה, לא זה, אבל... אבל הוא צמח תבלין. זה דומה לגאדה? מה? זה גאדה? זה גאדה, כן. דומה לריח הזה כמו שהם... לא יודע להגיד. השיבולת אוכלים את זה? אוכלים את זה גאדה? שיבולת, לא, אבל אין... תראי, יש שיבולת שועל כנראה יותר זה שמכינים מזה את הקווקר, אבל זה בטח לא זה. אבל... זה גאדה? כן, זה גאדה. גאדה מצויה, כן. יש כל... מה? כנראה אחד מה... כן. גאדה זה...
זה אולי... העץ הזה, אחד מה... ראינו שם את השיטה, שיטת המסוכות, זו גם שיטה, זו שיטה מכחילה, מגעילה, יש כאלה, יגידו, כי היא מתפשטת בצורה, היא, זה צמח, צמח פולש, עץ פולש, היא הגיעה מאוסטרליה, והוא נקלט בצורה ממש קלה, תופס שטחים, אתם יודעים, הכינו בין בית שאן למרכז עידן, עשו שם מערכת השקיה, אחרי זמן קצר שהייתה צמחייה, גידלו שם, התפשט, כל השטח הפך להיות יער כזה, חורש כזה של שיטה מכחילה, מגעילה. הפריחה שלה גם צהובה? כן, זה המימוזה, מה שנקרא. זה המימוזה, כן. עם הפרחים הגדולים יחסית, גם לאלקנה, גם ללשון פר מצרית, אולי נראה, ראינו שם קודם, הרבה יותר קטנים וצהובים, אבל זה גם בקלות יוצא. ואם יש לנו מזל, אז גם נשאר עצוב והפרפרים או הזה לא לקחו, אוקיי? למה לשון פר? לשון פר, במבנה הוא דומה, אולי הוא מחוספס, העלים. הנה, תראה את העלה. תראה את העלה, ממש. לשון, ממש לשון פר. כן, הרבה פעמים הוא תופס יותר נפח, יותר זה. אמרת, אוכלים רק את הפרחים, רק את הפרחים, פרחים טעימים. עכשיו, הרבה פעמים אפשר לתפוס את הצוף ולקחת, וממש כמות שככה מגיעה ללשון בקלות. אז, אבל לא תמיד. אתם תנסו מדי פעם שתגיעו, אתם כנראה, או הנה יש לנו פה אולי אחד יותר צעיר, ואז אולי יש. לא, גם לא. אוקיי, אבל גם את הפרחים האלה אפשר ללקט. ולאכול. טוב, תכף לפני... כן, תכף נדבר על זה, אבל לפני זה... כן. הנה. תראו, פה יש לנו גם... אופה, לא להיכנס לבוא. תלכו אחרי זה מסביב. טיון דביק, שגם כן אפשר להכין ממנו יופי של חליטת תה, כן? וגם עם סגולות רפואיות. אולי אחרי זה אני אעבור ואנחנו נתייחס לכמה מהתבלינים האלה, מה הסגולות, מה, למה... מה אתה עושה טיון? מה? אמרתי, תה. עכשיו, תה, ב... אפשר לזהות אותו, לא, זה הפרחים שהתייבשו משנה שעברה, זה לקראת יוני, יולי, הוא מתחיל פריחה צהובה כזו יפה, עשירה, כל הצמח, רואים אותו. הצמח הזה אולי הצמח הכי... נפוץ. הכי בריא. בכל הזה, יש המון צמחים בריאים, תכף אנחנו נגיע לאחד זה. למה הוא הכי בריא? זה אשנן, אשנן, אשנן ש... אשנן. לא מי יודע מה. אז בואו, עכשיו אנחנו נכנסנו לאיזה גן עדן. של החרדלים, של הצנונים למיניהם. זה הצנונים לבנים? זה לא, זה דומה אבל. זה דומה. איזה? הבהיר? הנה, תכף אנחנו בואו נטעם ואז בואו תטעמו למה יש לכם פה מלוא הזה. ויש לו כבר פרי שאתם מזהים. מה? חברים בטח מזהים. זה צנון, מצליבים. מצליבים, מה אבל? צנון. צנון, לא. זה תוריים מצויים. תוריים? מצויים, כן, תוריים. אבל תיקחו, מה? לוקחים, תיקחו את העלה, או את החלק הזה, חריף, טעים. איזה חלק? העלים, אבל קחו את העלים הכי צעירים, גם את הפירות, הפירות כמה שהם יותר צעירים אפשר לאכול. תוריים מצויים, תוריים מצויים. תראו, ממש חריף, כמו הצנון. דומה לחרדל, כן, זו אותה משפחה, אותה משפחה. כן. אוקיי. עכשיו אנחנו... כל אצלך צעירים, צעירים, מה עם הזקנים? הזקנים, תן להם סיכוי למות לכבוד בטבע. זה ממש רך. לדשן. אה? להפוך לדשן. שזה רך מאוד מאוד... עכשיו, גם את הפרח אפשר לאכול. גם את הפרי, הפרי כמה שהוא יותר זה?
אפשר, אם אתם לוקחים כזה דבר, אתם רוצים לעשות סלט, אתם לוקחים את זה, וופ, ככה, ואז יש לנו לתוך הקערה, ואנחנו בקלות יחסית. שמים קערה, ממלאים, לוקחים, אתם יכולים עכשיו לעשות פה איזה 30-40 ענפים כאלה, לעשות סלט, ואז לערבב עם עגבני אחד או שניים, יש לכם יופי של זה. תראו, תראו. אז רק את זה לקחת או גם עלים לקחת? הכל, עלים זה עוד יותר טעים, אבל אתם רוצים גם את הפרי, אז גם הפרי ככה, אפשר לאכול. מה זה שיש? זו חרצית, דיברנו עליה. דיברנו עליה, דיברנו על החלמית, חרצית. הייתה גם, אבל הכי טעים זה, זה העלים. העלים הצעירים, הנה, זה העלים האלה, זה, הכי צעיר. אוקיי? אפשר לאכול את העלים של זה גם? העלים הם פחות טעימים, חרצית אפשר. יש את הטעם, אני אומר, כאילו בסלט שנעשה, אתם עכשיו תקטפו. טעם של צנון יותר, הרוקד זה מזכיר הבן חרדל הוא הרוקד, זה מזכיר את הצנון. תוריים מצויים, תוריים מצויים, תראו איזה שטח יפה יש לנו, תראו, ממש מרבדים לבנים של הדבר הזה, תראו פשוט, אני מסתכל על הפרח, פרח יפהפה, תראו את כל המצליבים, אתם מכירים מהמצליבים את אחד הפרחים המפורסמים, מי מכיר שקשור לנצרות? לא, קרמלית, קרמלית נאה, למה היא נקראת? בעצם אימצו אותה, קרמליטים, מזר הקרמליטים אימץ את זה, לא, זה אותו דבר אבל פורח בוורוד, אוקיי, גם מהמצליבים אותו דבר, יש, לא, שלח ספרדי הוא גם כן פורח בוורוד, נכון. שמשון, הנוצרים גם מאוד מתחברים לחרדל, כן. התפוצה של החרדל, כן, כמו אוקיי. קבוצת הנצרות בעולם. כן, אוקיי. עכשיו, אני מציע שאתם בינתיים תלקטו את החלקים האלה של החובזה, כי אחרי זה אנחנו נעשה מזה סלט. אנחנו ניקח, נקצוץ, כן? תאספו לכם, שימו בסכין, נעלו אחרי זה אנחנו נקצוץ עם סכין, נעשה סלט, נוסיף איזה עגבנייה אחת לדבר הזה. קצת מהרוקד, קצת מהזה, יהיה לנו יופי של... איך קוראים לזה? רק תסביר לי. אמרתי, תוריים מצויים. תוריים? תוריים, כן. מלשון תור, אוקיי? תור. אז מאלה? מהחלמית, אתם יכולים גם לקחת מהחרדל, אתם יכולים גם מהתוריים. לקחת לאסוף עלים שיהיה לנו מספיק. יש לכם שקיות ניילון? אוקיי. אז תאספו מי שאין לו, אני... הגבול של התוריים, למה? שהוא צעיר. שהוא צעיר את יכולה, הנה, זה למשל... איזה שחלים אלה? אלה דובון קוראים, חברים, כל השחלים שאתם רואים כאן הם שחלים של אשים. יש הבחנה בין פרפרים לאשים. אשים זה פרפרי לילה, אוקיי? וקשה להבדיל בדובונים האלה, דובון הקוראים זה אשנן, אמן. קשה להבדיל של איזה אש הדובון קוראים הזה, יש כמה זה, יש כאלה שמזהים, מכירים את המרקם. מה? זה טוב לסלט. חרקים? כן, אבל אני מעדיף, כן, סלט זה בכלל. הזחל? כן, זה מוסיף חלבון, חסר, כי אנחנו פה... חלבון, כן. אוקיי. טוב, בואו, מה שעה? וואי, אנחנו, הזמן שלנו... עכשיו, 11:15. וואי, טוב, אז נעשה זריז. תלקטו פה קצת חברים, שיהיה לנו אחרי זה להכין, אחרת אנחנו... אנחנו לצמח הפושטי הזה לא התייחסנו, סביון פשוט, אוקיי? אני לא אוהב את הטעם שלו, אז אני גם לא מלקט אותו, אוקיי? וזה עוד מעט יפרח, כחבן, אוקיי? מהכחבנים, כן, זה כחבן מצוי. אולי אנחנו נמצא, אבל הוא אמור לפרוח בטח עוד שבוע, שבועיים. אתם רואים כבר את הניצנים של הפרח, הוא פורח כזה בלבן, עם עטרת, כן, כן, מרכז צהוב עם כתר כזה לבן מסביב. אוקיי, תראו, הנה, זה ממש צעיר. אתם רואים, חרדל, בן חרדל צעיר. כשזה ככה צעיר, זה ממש כאילו אתה, לעשות מזה כאילו איזה אגודה כזו של תענוג, פשוט, תראו כמה... אין, זה פשוט, זה האוכל שלי, אני מסתפק בזה.
מה? אני לא מזהה, אבל זו בקיה. יכול להיות שזו הבקיה הצרפתית והיא לא פרחה, שהיא תפרח, אני אהיה בטוח. אוקיי? והנה יש לנו פה את הלשון פר, אוקיי? לשון פר. הנה יש גם פה לשון פר. זה הגעדה? אלה, כן, אלה, כל אלה הגעדה. כן. אז אם אתם פעם פעמיים תעברו, תראו את הזה, אתם תזהו לעומת זה שזה כבר נתן עמוד תפרחת ואז העלים כבר למעלה גבוהים, הם עלו למעלה, אתם רואים, עם הצימוח הזה, כן? זה פחות מזמין ככה זה, אבל יש לנו הרבה יותר השני. טוב, ובינתיים את הציפורני חתול... אתה גם אוכל? מה? מה? גם קלנדולה אתה עושה? לא. את זה, את הציפורני חתול, חשבתי אולי אנחנו נצליח לראות למה קוראים לו ציפורני חתול, כי אתם יודעים, אחרי שהפרח מפשיל ונותן פרי, הפרי הוא דומה לציפורניים של חתול, כן? זה מקור השם. איפה? הנה! ממש? על הג'קט. על הג'קט? בסדר. או, הנה יש גם דבורה. הוא עולה פה מצד שמאל, הסנטר שלך. כאן? על הצברון, על הצברון. אוקיי. מה, מי רוצה? תנשנש, תנשנש. במיץ לימון. לא יודע, זה לא קשר, אני מקפיד. סימפסון, הסיור הבא ליקוד זחלים וחרקים. אבל מי יכשיר אותם? לא, ירדתי להראות את הזה. אתם רואים? זה עולש. עולש הוא יפרח רק בעוד איזה חודשיים לקראת מאי, יוני. הוא גם כן אחד הצמחים, צמחי תבלין. אז חברים, הבאתי להראות. ראינו שם את המערות קבורה, אבל הם בהרס מוחלט יחסית. פה אנחנו רואים את המערת מכפלה יחסית עם הפתח ירידה כאן. אתם רואים, כאן זה היה מקום. ואז מערה אחת פה ומערה נוספת שחיברה להנה. כאשר החלק ההוא היה מקורה, זה פשוט התמוטט. אתם יכולים לראות שזה היה במקור מכוסה. וזה הסגנון עכשיו בחברון. שהולכים לראות את מערת המכפלה, לא מצליחים לזהו, אבל במקור זה היה כנראה כך. אחרי זה בנו על זה מבנה ועוד מבנה. היום מערת המכפלה, מקום הקבורה, מדברים על זה שזה בערך 15-20 מטר מתחת למפלס, כן? הקיים. ואם מי שירד לשם, אז הוא ימצא כנראה דבר כזה. עכשיו, מערות האלה אופייניות לתקופת הברונזה התיכונה, הקדומה, שזה תקופתו של אברהם אבינו. זה כאילו מדהים, כאילו שזה בדיוק מתחבר עם הדבר הזה. שגם פה, בעמק, באותו זמן, קברו באותו סגנון שקברו בהר חברון. תגידי, איך זה התמוטט? איפה ההריסות של זה? מה? לא, זה כבר חפור פה. שתדע, זה הכל היה מלא. לא, פה זה לא התמוטט, פה זה היה פתח, רגיל. כן? שם, החלק ההוא התמוטט, זה. איפה? לא, יש אחד לפה. לשם, זה המערה ממש, אתה תבוא לצד זה ואז תראה, וזה מחבר, זה בעצם עושה קישור למערה ההיא שהתמוטטה. אתם רואים, היא במקור הייתה מקורה, כל זה היה מקורה. אתם יודעים, כאן זה היה מקורה. עכשיו, כנראה חפרו יותר מדי או זה, ואז זה קרס פנימה, כן? פילות פה. מה? הנה, אחד, שתיים. לא, יש כניסה וחיבור להנה, תסתכל לפה, תלך לשם ותראה את החיבור. יש מערה אחת, ושם יש אחת. כן, הנה, מערה, ממש בפנים. למה המחיה הזה פתאום? לא יודע להסביר, אבל ככה זה גם יכול להיות שאולי, זה מערות קבורה משפחתיות, יכול להיות שעשו הפרדה, אולי, אני לא יודע להסביר, אבל זה בזמן, בתקופת הברונזה. מה זה השקעים האלה פה ב... זה נפילות של זה, של חומר, הנה. מי נכנס פנימה, הנה, יביא לנו. חזי גילדו. כן? אוקיי. הוא מומחה למחילות, איזה...
אוקיי, יפה. אז בואו חברים, זמננו קצר והמלאכה מרובה והפועלים עצלים ובעל הבית דוחק עוד שעה, אנחנו אני כן, בוודאי, א' נשים לא עלינו ילדים כן טוב, הם מגיעים? הנה, זו מרבה דגולה, דגולה מלשון דגל, היא מרימה דגל, תראו את הדגל שהתרומם, כן? אז יש לנו כל מיני סוגי מרבות, מרבה משולשת, מרבה ריחנית, אולי נתקל דווקא במרבה הריחנית, נתקל, אבל זה... זאתר לא ראינו היום. זאתר לא, אין, האזור שלנו לא. חברים, זהו. תראו, אנחנו בכל מיני תאי שטח, יש סוגים שונים של צמחייה. אז אם היינו עכשיו בגלבוע, אז היינו רואים זאתר, זוטה לבנה, זלזל הקנוקנות, אספרגוס, הדברים האלה נמצאים שם. פה יש לנו סוג אחר של צמחיית ליקוט. מה? לא, מרבה דגולה להכין מזה תה, מרבה אתה מכיר, זה. אתה כן, הריח שלה זה עלים. מכל מרבה אתה מכיר? כן, אבל כאילו... בוא נגיד ככה, המרווה המשולשת היא הכי טעימה בבתי, כן? היום יש מרוות תרבותיות שפיתחו את זה קרוב לזה. עכשיו, למה היא נקראת מרווה משולשת? שתסתכלו, בשביל לזהות מרווה משולשת, יש כאן, במקום הזה, יוצאים עוד שני עלים קטנטנים שעושים את זה כמו משולש, כמו צלב, ובגלל זה גם אצל הנוצרים, המרווה המשולשת זה צמח קדוש, מקודש. אה? קדוש, כן. איך קוראים לכל ההסביעה הזאת? כשאומרים בתא הסבונית, לזה מתכוונים? כן, בתא הסבונית זה זה. אז כל הדגנים, כל החרדלים, כל מיני סוגים, פקעות, מרוות. משפחות שלמות של זה. אבל תראה, הדגנים, תראו, הדגנים שולטים פה בצורה ממש חזקה. אז בעיקר שיבולת שועל. זו שיבולת שועל. לא, האלה, יש להם שם? זה בעצם השיבולת, זה הפרי, זה השיבולת, כן? לא. תראה. היינו זורקים אותם, היינו רואים שהם ממש... לדבר הזה עצמו קוראים מלען, אוקיי? זה המלען, אוקיי? והפרי זה הפרי, והמוץ שהוא סביב הפרי, אתם יודעים... חברה שלמדתי איתה בקורס מורה דרך, באחד הפעמים, ביקשה ממני, היא מדריכה נוצרים, ביקשה ממני, בוא תלווה אותי בסיור, ליוויתי אותה, ואז במשך שבועיים שהם היו איתה, כל זמן שאלו, מתי עוד פעם המדריך הזה יבוא, ולמה? בגלל כמה דברים הקטנים האלה שהראיתי להם. הראיתי להם את השזף המצוי, שזה למעשה כתר הקוצים של ישו, ככה, אוקיי, ככה, זה הסיפור שמזה עשו את הכתר, כאן. כן, זה, ופה זה פחות קוצני, אבל זה, ויש לו את הפרי המפורסם, האדומים, אדומים. כן, אז יש, אז הנה, זה שזף השיח, כן, זה פחות קוצני, אבל יש כל מיני סוגים. כאן זה שזף השיח, שהוא נמצא בשלכת, הוא גם כן, או שבכלל הוא כבר גמן, מת, אולי מת, כן. אלה הסדריות ש... שבעצם חיסו את כל האמת. הסדרית. זה מרגנית, השדה, אתם רואים, לא. מהחלבלובים, החלבלובים בעיקרון לא טעימים, מרים, לא יודע אם רעים, אבל לא מתאימים למאכל. שמות שלהם כאילו אחד לאחד. אבל זה של התד. תד זה ממשל יותם, אוקיי, יכול להיות, יש כאלה יגידו זה הסנה. אוקיי. אז זה אחת מהן. והנה הריח שלה,
מימוזה. אפשר להריח. קטע של בקן היה מתרחב. שתי מדרגות, שלוש אפילו. אז זו המדרגה שהעליונה למעלה. אתם רואים את המצוק הזה ויש את המדרגה התחתונה, שזה למעשה נקרא כיכר הירדן. אוקיי, כשאומרים כיכר הירדן, מתקרים למדרגה הזאת, ולממש גאון הירדן, שזה הזור, ופה זה האור. האור והזור, הזור זה גאון הירדן, איפה שבעצם הירדן זורם בגאות, בגלל זה הוא נקרא גאון הירדן. העליון הוא בעצם, אבל ביחד הסיפור בדברים כלליים בסדר. לא, אני בינתיים מתייחס לא לזה, אני מתייחס לדברים אחרים. אחד, תעלו אותי, אם יש לנו איזה בעיות הלכתיות עם הליקוד, עם ההכנה של התפילים, אז אני... לקטע הזה של ה... אז ההכנה... בענייני דיני תרומות ומעשות הופיענו לגבי תוריים מצויים בפרשנות הגרגל רפר אומר שלמעשה בעצם לכלבנים זה כוח מספר ישעיהו החציר ציר קלה דשא הוא מתכוון המצויים שמתייבים בשטח הם מכסים את בעמק היו מפלים הלבנים בעצם על מצוק בזמן היה מרושת נהרסו פרישה תתלות אלה עם תחנות קמח תראו תחנת קמח מים שהובילה בחלוקה מסוימת, אתם יכולים לראות ליד בית שאן כמה, אבל עמוד ממש ולראות מקום שזרמו המים והמים האלה זרמו כאן והגיעו לשני תחנות קמח, תחנת כפולה הנה אחת עליונה, תכף נראה אותה ואחד מתחתיה הזרימה הזו של המים הפעילה את שתי תחנות הקמח האלה כאשר ברחבי העמק עשרות תחנות קמח בנחל חרוד ליד אין ניצים, אנחנו יכולים למצוא עמות מים כאלה. הקטע הזה הוא גם חזק בתקופה המצרית. אנחנו מדברים לפני 3,200 שנה, עם ישראל מגיע לארץ ישראל. לפני התקופה הזו, ארץ ישראל בשליטה מצרית. אבל המצרים מוכנים לוותר בכל ארץ ישראל על עמק בית שאן, והם לא מוותרים. עוד 200 שנה, עמוק לתקופת השופטים, עמק בית שאן עדיין נמצא בשליטה מצרית. בית המושל המצרי יושב בבית שאן, כאשר נחל, רחוב, כל אלה עדיין מיושבים
זה עכשיו, למה הם כל כך בעצם מחזיקים את זה בצורה כזו חזקה? בגלל שזה דומה למה שקורה בנילוס. כאן ההשקעה בטעות, הידוק בסגנון של בשנים, בית שן בעצם הייתה אסם התבואה, או שנגיד אסם הירק, הירק למאכל לתושבי ארץ ישראל. כי אתם רואים, השטחים החקלאים האלה הושקו בהשקיית שלחים ולא השקיית בעל, ואז היה לנו גנים, צמחי מאכל, ירקות, אשר הם הושקו על ידי תעלות ההשקיה האלה. ולמעשה זו גם אולי אחד הסיבות, ככה טוענים הפרשנים, שרבי יהודה הנשיא נתן פטור לבית שאן משנת שביעית. למה? אוקיי, אחרי זה נמכו את זה, כי זה לא היה, זה היה נוכרים, כן? אבל בעיקר זה נועד לשמש בעצם בתקופת שביעית, שיהיה מה לאכול. אז בואו, מי שרוצה להציץ בעמות המים, כן, העתיקות האלה, ואנחנו חוזרים חזרה בדרך הזו, חזרה ל... איך? תראה, הן לא עתיקות כל כך, אבל אתם יודעים, בכל הזמנים היו, אבל אתם יכולים, מי שרוצה להגיע נא לראות זרימה של מים של מאות שנים, שהתלכיד נחלים שהוא נדבק כאן, אתה יכול לזהות שזה מאות שנים, אולי אלפי שנים מצטבר כאן. מי שרוצה להציץ ב... אנחנו חוזרים לזה. מי שרוצה להציץ בתחנה, אנחנו נקרא. זה לי, תראה, אם היית עולה למה, היית רואה מכלה. עכשיו, סביב דבר כזה, עמת מים, צומחים קנה, קנה או סוף. הקנה, הוא מתגבש עליו בעצם חומר כזה, ואז הוא הופך להיות, תראה, הוא נראה כמו קנה, אבל מאבן. אוקיי? הקנה באמצע. כן, הקנה באמצע. הקנה מתפרק. כן, הוא מתפרק והוא הפך לאבן. זה לא כזה עתיק. לא, יכול להיות, יש כל...